משחק נעורים, ריקוד זוגות, הבן מתחיל בשמאל, הבת בימין, בקצב סמבה. 1, 2, 3, 4, החלף מקום, 3, 4, שמאלה ימינה, 1, 2, 1, 2, 3, 4, סיימנו שהבת עומדת ליד הבן, עוברים לאחיזה על המותן, יד שמאל קדימה, מתקדמים בשני צעדי סמבה, ו-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, סתובב יחד, 3, 4, 5, 6, 7, 8, הכל מההתחלה, נעשה את זה עוד פעם אחת לאט. מצד לצד, 3, 4, החלף מקום, 3, 4. מצד לצד, 4, החלף מקום, 3, 4. 2, 3, 4, 1, 2, משוך קו מעגל, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8. בריקוד החלק הראשון חוזר פעמיים. אנחנו עוברים לחלק שני, מתקדמים על קו המעגל בצעדי סמבה, בין בשמאל, בת בימין. 1, 2, 3, 4, סובב אותה, 3, 4. 1, 2, 3, 4, סובב אותה, 3, 4. אם קשה לבת הזוג להסתובב שני סיבובים, עושה סיבוב אחד ולא שניים. ממשיכים ידיים בגובה הכתפיים, בן ממשיך בשמאל, בת בימין. פתח, סכל, 3, 4, צ'אצ'ה, סיבוב. הצידה, אחורה, סגור ומחייה. זה חוזר, נעשה עוד פעם, ו... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, הצידה, 2, 3, 4, 1. כל חלק ב' אני אעשה בקצב רצוף. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, הצידה, 2, 3, 4, צ'אצ'ה, סיבוב. 1. אחת, שתיים, שלוש, פח, אחד, שתיים, להתעורר, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, צידה, שתיים, שלוש, ארבע, צ'אצ'ה, אחד, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, הסיום, אחרי פעמיים, אחת, ונשיקה. שפכת, צמחו באותו לבטא, הארץ שהבטחתי.